עכשיו אני רוצה לעבור למתן פרץ, סנדאפיסט, כוכב רשת, ובאמת בדרך כלל פה איתי, לצידי, מתן! איפה אתה? מעניינים. ראית מה זה? מה נעשה? אין מה לעשות. איך אתם שם מסתדרים? איך אתם מסתדרים בלעדיי שם? הכל בסדר? לא קל. לא קל, קשה לנו. אתה חסר מאוד, אין מי שיצחיק אותי, אין מי שיכתוב לי פתקים מצחיקים בהפסקת פרסומות, אבל אתה יודע, מה נעשה? אתה יודע, חשבתי עליך, הרי אנחנו חלקנו את זה פה עם הצופים לא פעם, שאתה מאוד קשה לך לקום בבוקר ואתה תמיד מאחר. ואז אמרתי, טוב, עכשיו הוא קם. את מבינה מה זה, צריך מלחמה כדי שאני אקום בארבע לפנות בוקר, כן, חד משמעית. זה מה שקורה, אבל כן, תראי. אני בסדר גמור, ברוך השם, הייתה לי נחיתה רכה ממקסיקו, הגעתי הישר ל... הישר ליהודה ושומרון הגעתי ממקסיקו. אין יותר מדי דברים ששונים, זה פחות או יותר אותו דבר, עם עוצמים עיניים ואוזניים, ובאמת שכאילו אני, לא הייתה לי ברירה אחרת. ברגע ששמעתי על הבלגן שקורה, הפכתי את העולם, והצלחתי להגיע לפה בדרך לא דרך, זה נראה כאילו אני בורח מהרשויות במקסיקו. זה עוד לא היה תאריך חזרה שלך? התאריך חזרה שלי היה 7 באוקטובר, זה היה תאריך חזרה שלי. וששמענו כל מה שקורה, היה בקנקון היה 11 בלילה, ובארץ היה 7 בבוקר. ואני, ידידה מאוד טובה שלי, התקשרה אליי בווידאו, ואמרה לי, יש פה אזעקות. אמרתי לה, אז תלכי הביתה, לא יודע, זה מה שעושים. והיא מתקשרת אליי בווידאו, ואני רואה מאחוריה אנשים רצים, ממש ממש רצים. מה שאחרי זה התברר, כסרטון הזה של כל האנשים שרצים מהמסיבה הזאת, אז היא ממש צילמה לי את זה באותו רגע. ואני פשוט מאותו שנייה, מהרגע הזה שראיתי את הסרטון הזה, שהתקשרה אליי ממש בזה, הבנתי שאני חייב להגיע לארץ כמה שיותר מהר. וואו, לא פשוט. ואתה גם מעלה ומשתף ככה דברים, ובדיוק שמענו הצהרה של דובר צה"ל, שמאוד אמר להיזהר עם מה שאומרים ומה שמשתפים, ואתה, יש לך בקרת איכות על הנושא? כן, אני מאוד משתדל, כמובן, אני כאילו, אני חושב שאני בגיל הזה שכבר, אם בגיל 35 אין לך בקרת איכות על מה שאתה מוציא החוצה, שום דובר צהל לא יעזור לך, זה לא... אבל כן, מאוד מאוד חשוב לי, מאוד חשוב לי, הרי היום העולם אומר על הכל שהוא פייק, הכל פייק. כל מה שקורה ליהודים זה פייק, מה שהצד השני מפרסם, הכל הוא אמת לאמיתה ועובדות, אבל מה שאנחנו מספרים, הכל הוא פייק, אני לא יודע אם יצא לך לראות, גם עכשיו אנשים מכחישים את 7 באוקטובר, זה לא קרה בכלל. כן. זה המצאה, אנחנו המצאנו את זה. הירדנית, הבלה. כן, אז לא חסר הבלים בעולם, זה מסתבר, אבל אז ממש חשוב לי שהכל יהיה מדויק, אני מביא מקורות, אני מביא דברים, לא שזה עוזר, כי מי ששונא אותנו, שונא אותנו, זה הסימון שנפל לי לפחות בשבועות האחרונים. מי ששונא אותנו, שונא אותנו, אני יכול להביא לו עובדות, אתה יכול לסתור לו עם עובדה, וזה לא ישנה. אני מדבר לאנשים שכאילו לא כזה יודעים מי נגד מי, ולא כל כך מבינים מה קורה, אז אלה האנשים שאני פונה אליהם. מי ששטוף מוח, שטוף מוח. זה לא שהוא יראה עכשיו סרטון של חייל במדים ויגיד, בוא נה, יש, אלה נקודה. אלה. לא, זה לא יקרה. לא. צריך לומר, אגב, שמתן עושה הסברה מטורפת באנגלית, ומי ידע שהאנגלית שלך כל כך טובה? אני ידעתי. מה זה הדבר הזה? אני ידעתי. עדן ידע, זה נכון. עדן ידע. כל השאר סתם גזענים, אבל... אבל כן, האמת שאנשים מאוד... זה מצחיק, כי בסרטונים הראשונים רוב התגובות היו, מאיפה הוא יודע אנגלית? שזה מצד אחד נורא החמיא לי וגם נורא העליב אותי בו זמנית, אבל לאט לאט עם הסרטונים אנשים כאילו... בסרטון האחרון שהעליתי, העליתי סרטון בעברית, ומי שרשמה לי בטיקטוק, אתה מדבר עברית גם? שזה שיפט יפה. גדול. לדבר הזה, סגירת מעגל של הדבר הזה, אבל כן, זה לא פשוט. אני מקבל המון המון הודעות מהעולם, אמריקאים, קנדים, אוסטרלים, דרום אפריקאים, מה שאומרים לי, שמע, אנחנו מחכים שתעלה סרטונים כדי להבין מה קורה, כי אנחנו לא מבינים את האנגלית של חברים שלך. שזה כבר אומר משהו על מערכת החינוך בישראל, כן? אבל... תגלה להם איך אתה יודע אנגלית. אני שמח שלפחות... כן, אני שמח שלפחות הם מבינים אותי, זה כבר משהו. אנשים אומרים לי, תשמע, אנחנו מתעדכנים ממך, אנחנו לא יכולים לשמוע אנגלית במבטא ישראלי. אמרתי להם, אוקיי, בסדר. אני... תודה. מדהים, מדהים. ותגיד, אתה מהחיילים שמקבלים אוכל טעים, או אתה מהאלה שלא?
אני, האמת שהסתדרתי, אני נמצא פה ביהודה ושומרון, אני מתארח אצל דודים שלי שגרים פה בגזרה, אז השקט שאת רואה פה מסביב, זה כל הילדים במסגרות, ברוך השם. אז כן, כן, אני הפכתי פה לאיש נשוי עם ילדים פתאום, אני שולח את הילדים למסגרות, בודק מתי הם חוזרים, כל מיני דברים כאלה, אז כן, זה משהו שלא הייתי חשוף אליו בדירת הרווקים שלי בחולון, אבל עכשיו זה קורה בפול פאוור, כן, יש להם גם איזה 200 ילדים, אז בכלל. לא להאמין, לא להאמין, תראה מה זה, אתה רואה, לא רצית לעשות את זה בעצמך, הקדוש ברוך הוא אמר, אין בעיה, בוא נחבר אותך למקום עם הרבה ילדים. חד משמעי. אנחנו ממש מחכים שתחזור אלינו, תעשה מילואים פה אצלנו. אנחנו, תשמור על עצמך, בלי שטויות, בלי להיות גיבור, אתה יודע, תשמור על עצמך. תודה רבה, אני מתגעגע אליכם מאוד. אוהבים אותך. ביי, נשמה, ביי.